בוקר טוב, שמי גלי מבית ספר עין הים. אנחנו היום בשיעור מדעים בזירה משחקת חוף ים שקמונה. הקבוצה הראשונה עוסקת במשאבי הטבע שהם היצורים החיים שנמצאים בים ובחופו. בשלב הראשון הם צריכים לזהות מהו המשאב של הקבוצה. הם בעצם לא יודעים מהו המשאב, הם צריכים לחפש אותו מתוך קטע מידע. הקטע בשלב השני יש להם סידור ברצף של משפטים, שוב דרך נוספת בהם הם מקבלים מידע על היצורים החיים בסביבת חוף הים. בשלב השלישי התלמידים יצאו לסיור בחוף, הם יקבלו מגדירים והם בעצם יצטרכו לבנות לעצמם את המגדיר האישי שלהם של היצורים החיים שהם פגשו כאן בחוף שקמונה. שוב, הקבוצה השנייה, הרעיון הוא תמיד חוויית הגילוי והפיצוח של המשאב שאותו הם חוקרים ועליו הם לומדים. הם לא יודעים מהו המשאב, הם לומדים תוך כדי דף שבו הם צריכים למצוא את המשאב המסתתר דרך השימושים הרבים שלו. בחלק השני, אותו רעיון של סידור ברצף, אבל הפעם בעצם הסידור ברצף מלמד אותם על דרך של הפקת המשאב. אנחנו מדברים על משאב שהוא המלח. הנושא הזה של הפקת המלח זה נושא שלמדנו בחומר הלימוד על הפקת המלח מים המלח. כאן הם בעצם נחשפים לכך שאת המלח ניתן להפיק גם מים המלח. בהמשך, במשימות המשך, הם יכירו מפעל באתלית שעובד באותה שיטה. החלק המעשי של המשימה זה בעצם בנייה של דגם מוקטן של בריכת עידוי. על סמך הנתונים שהם אספו, יש ברשותם ארגז עם חומרים שונים, הם מתבקשים לתכנן את הבריכת עידוי, לבחור את החומרים המתאימים ביותר לבריכה ולכתוב הסבר מדוע הם בחרו בחומרים. אוקיי, אז מה המשאב שמצאתם? חול. ואיזה שימושים למדת החדש שיש בחול ים שלא ידעת קודם? שיש לו שימושים רבים. לדוגמה, איזה שימוש חדש, עידן, שלא ידעת קודם או שככה... על שימוש לציפוי רצפות וליצירת משטחים מחוספסים. אוקיי, תודה. מה השלישית של הקבוצה זה בעצם לבנות ארמון בחול וכמובן לעצב ולקשט אותו בעזרת המשאבים שבסביבה. אנחנו רוצים ליצור פה מוזיאון של ארמונות ואחרי זה כל הכיתה תעבור במוזיאון ותסייר במגוון של היצירתיות והדמיון שכל קבוצה תצליח לייצר. קבוצה שמדברת על משאבי טבע באופן כללי, מה זה משאב טבע מתחדש, מה זה משאב טבע מתכלה. התלמידים בעצם סיירו ורשמו את כל המשאבי טבע שהם מצליחים לזהות גם בחוף הים וגם בים. לחשוב האם המשאב הזה מתחדש או מתכלה ומה השימושים. כרגע הם נמצאים בשלב השני. השלב השני בעצם מדבר על פיתוח בר קיימא. שהמשמעות שלו איך אנחנו דואגים לעצמנו ולדורות הבאים, איך אנחנו משתמשים במשאבי הטבע, אבל יחד עם זה לא הורסים ולא מחריבים. וכרגע הם נתקלים בכל מיני פתרונות טכנולוגיים, ובואו נשמע. הבעיה הסביבתית שמתוארת זה דליפת הנפט לים ותמותת בעלי חיים בגלל הסיבה שהמכלית התנגשה בסלעי החוף. אנחנו בקבוצה החמישית, אנחנו מדברים פה על הים וחופו כמשאב לנפש, מזון לנשמה. הים הוא מקור להשראה. משוררים כותבים עליו, ציירים מציירים אותו, ופה אנחנו מתחברים קצת כל אחד לתחושות ולרגשות של הים. בחלק הראשון הילדים פוגשים ציורים שונים של הים, מתייחסים לציורים, להבדלים, מה הם אמורים להביע. כל אחד בוחר את הציור שהוא מתחבר אליו ביותר ומנמק למה הוא בחר. המשימה השנייה זה הכרה עם השיר של לאה נאור, ציור של ים, שוב היבט אחר של הים. התלמידים קוראים את השיר ועונים על שאלות, שוב בהתחברות האישית שלהם עם השיר. והמשימה השלישית והאחרונה שלהם תהיה בעצם לעשות את הציור של הים שלהם.
יש להם צבעי מים, מכחולים, וכל אחד ימצא לו את הפינה האהובה עליו כאן בחוף הים ויצייר אותה.